אני רוצה לקחת אתכם עכשיו למסע. יש כאן עכשיו מטרה מאוד מאוד מסוימת בחצי שעה הזאת. אני רוצה להוציא אתכם אחרים מה שבאתם. צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. ומה שמעניין, איך ג'ון קנדי, בשנת 61, עומד מול הקונגרס האמריקאי ומבקש תקציב של 25 מיליארד דולר, שתכף תבינו שזה סכום אגדי, לא היה כזה פרויקט בתולדות האנושות, והוא עוד אומר, עד סוף העשור, ארצות הברית תנחית אדם על הירח ותשיבו ארצה בשלום. יוני 69, אפולו 11, נוחתת על הירח. מאז לא היה אף פרויקט שמדינה אחת לבד לקחה על עצמה בהיקף כזה כספי. אתם יודעים למה הגודל הטכנולוגי של הסיפור הזה? אתם מתח מנחשים, סוני פלייסטיישן 3. והצעצוע הזה, שעולה 350 דולר, שווה ערך לטכנולוגיה שרק לפני 40 שנה עלתה 30 מיליארד דולר. שנת 85, מחשב העל שמוצב בקור הגרעיני האמריקאי בלוס אלמוס. ישראל מבקשת לקנות את המחשב הזה שעולה מיליארדים. נייט, אסור לישראל לקנות את המחשב הזה, לא נותנים לנו לקנות אותו. זה מחשב שעושה חישובים של פיצוצים אטומיים ובליסטיקה לארצות הברית. כל מה שישראל לא חתומה על האמנה, לא נותנת לנו לקבל את הדבר הזה. כבר הבנתם לבד, עוברים. כמה עוברים פה? 25 שנה וזה נראה ככה. אם אתה לא מבין ברמת הפרט, שאתה הולך לרוץ פה מהר ואין לנוח יותר, אטרף, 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 ככה זה הולך להיות. אם אנחנו נבין שאנחנו הולכים כל הזמן להיות על המכונת ריצה, לא להיות על המכונת ריצה, גם לרוץ יותר מהר כל הזמן באקספוננציאל, אנחנו נוכל להתחיל להתמודד ואסור לפחד מזה. אנחנו נראה לכם את הזקן הנצחי שהוא צעיר לנצח. סרטון רשמי של פרס, בקליפ שלו להצטרף לפייסבוק שלו. I want to hear your voice. Be my friend, share peace. Speak up and change the world. World, world, world. אני מקווה שלמדתם קצת וקיבלתם איזשהו ערך מוסף. אני חושבת שהוא בעצמו טלנט לא קטן, אפילו שהוא מדבר על ניהול טלנטים שווים, ואנחנו נורא מודים לך. Thank you from the depth of my heart.